איתנו הדר גינוסר, מאתר קינדרלנד, שמעדכנת אותנו בכל הפעילויות השוות למשפחה בסוף השבוע. מיכל, גם את צריכה להקשיב אם את מערכת כל כך הרבה נכדות. ליאור אבולעפיה בחופשה קצרה, ואת פה כדי לחסות את הגזרה. כי אנחנו חייבים הרי לעשות משהו עם הילדים. לגמרי. יאללה, שעמם. קחי אותנו לסיבוב. טוב, אז אנחנו מתחילים בצפון. ביום שבת נפתח ביקב יפתחאל, שנמצא באלון הגליל. עונת הבציר נפתחת, ויש שם פעילות מקסימה להורים ולילדים, שנקראת בוצרים ונהנים. וזה בעצם, כמו שאתם רואים גם, ממש תהליך, עושים את כל התהליך של הכנת תירוש עם הילדים, מהחלק של הבציר בקרם. אותו ראש השנה, זה מתאים גם. נכון, לגמרי. שיפתחו את התירוש לשולחן החג. זה אתם עשיתם. אז הם כותפים, ולא רק שהם כותפים, לא רק שיש את בציר, אנחנו גם אחרי זה עוברים עם הילדים לצל, כמובן, לא צריך לדאוג. כן. ועושים את כל התהליך של הכנה של התירוש, מועכים את הענבים. עם הרגליים? בבקבוקים. בגעים הרגליים. אחרי זה כל ילד מקבל בקבוק אישי, והם גם יכולים לקשט אותו, יש לו תווית אישית, והם מקבלים את זה גם למזכרת הביתה. כל אחד בקבוק יין, וזה מקסים לגמרי. בכלל לכל הז'אנרה, לקטוף לבד ולזה, לאכול בשדה, אני מת על זה. איפה זה קורה בארץ? זה באלון הגליל, בצפון הקרוב, באלון הגליל, יקב יפתחאל. אחרי זה יש לכם גם עוברים במרכז המבקרים, רואים סרט של תהליך על חנת היין, ההורים תואמים יין, הילדים משחקים בפינות משחקי עץ, יש גם ג'ימבורי לקטנטנים. הכל טוב, אבל אמיתי, לא תראו. ההורים יירגעו, הילדים ישחקו, יש גם ג'ימבורי לקטנטנים, ממש מתאים לכל המשפחה. מזכורות אחר כך. Exit through the gift shop. אוקיי, מה עוד? אז זה בצפון, משם אנחנו עוברים לירושלים, לממלכת הפליימוביל שמגיעה לראשונה לארץ. בואנה, כל החופש הזה זה לגו אחד גדול ופליימוביל. הדור הבא זה יהיה פולי פוקט. בממלכת הפליימוביל שהגיעה לראשונה לארץ, נמצאת בגן הבוצני בגבעת רם. יש לכם מעל 25 מתקנים ותחנות. יש שם הרבה מאוד פעילויות, מהבובות פליימוביל הגדולות, לפעילויות אקסטרים, אומגות, ארמון לנסיכים ונסיכות, ספינת פיראטים, ספורט אתגרי, מסלולי מכשולים, זה ככה גם מתאים לכל הגילאים. יש שם גם סדנאות, פעילויות יצירה, אז זה גם יותר לקטנים, והספורט האתגרי שיותר מתאים לגדולים, אומגה, כל הדברים האלה. אפשר להעביר שם ממש אחר צהריים שלם. זאת גם פעילות מקסימה, פליימוביל בגבעת רם, בגן הבוטני בירושלים. יפה מאוד. משם אנחנו עוברים לתל אביב. בסוף השבוע הקרוב יש לכם הזדמנות אחרונה לראות מופע מיוחד שהגיע אלינו מרוסיה. התיאטרון הרוסי הלאומי על הקרח, שמגיע מסן פטרסבורג. הם הביאו את הקרח מרוסיה. הם הביאו את הקרח מרוסיה. איך הבאת משהו לקיץ? כן, אז זה קודם כל קרח. לגמרי. גם הבלט היחידי בעולם שמופיע כמופע בלט שלם על הקרח. שזה מקסים, זה קורה כרגע עכשיו בתל אביב. תל אביב, לא זוכרת עכשיו, ברח לי, אבל זה נמצא כרגע בתל אביב. זה מפצח האגוזים? נכון, זה מפצח האגוזים. זה מופע שלם שיש בו מעל 100 אומנים שנמצאים על הבמה, הרבה אפקטים עריבים, תאורה, שלג שיורד באמצע המופע. וזה מעל 100 אומנים. מעל 100 אומנים. איך הם עושים את זה ביד אליהו? זה במשכן לאומניות הבמה. במשכן לאומניות הבמה. בבקשה. וואו. כן, אז גם מעבר לזה שזה מופע מקסים. גם לי אני רוצה. מעבר לזה שזה מופע מקסים ומיוחד, גם המקום מקורר, קודם כל בגלל הקרח, וגם צריך לשמור על הטמפרטורה שלו. זה גם אומר שצריך להיערך בהתאם. מומלץ להלביש את הילדים. אני בשנה שעברה הייתי במופע כזה, קפאנו. השמיכות שחילקו שם אפילו לא הספיקו, אז אני מאוד ממליצה להיערך בהתאם. זה מוזיקה מהממת. אוקיי, אוקיי. ממש, כן. נאות קדומים, קחי אותנו למדבר. נאות קדומים, אחרון חביב, אנחנו יוצאים לטבע עם הילדים. אני תמיד בעד. בנאות קדומים מתקיימים כל מיני סיורים לילדים בעקבות יסודות הטבע, רוח, אדמה, מים ואש. עם המים הולכים, ילדים מתנסים בהוצאת מים מהבאר וסחיבה בדליים, וגם מכינים איזשהו מכשיר לתיאור מים, ובאש מתנסים בעצם בשיטות בעירה קדומות, ומכינים משאשיות, כל מיני סדנאות יצירה, ברוח. יופי! כן, יש שם יופי של פעילויות. ברוח גם פוגשים, מכינים שקיות של צמחי תבלין וקטורת, ויש שם איזשהו משחק להכרת הרוחות, משחק משעשע. משחק להכרת הרוחות? אני גם רוצה לשחק בזה. משחק רוחות, להכרת רוחות השמיים. אה, חשבתי, הרוחות. לא, לא הרוחות. כאילו, כיווני השמיים. להכיר הרוחות. ובאדמה הם מתנסים בבנייה בבוץ, גם זה כל מיני פעילות מקסימות. חשוב לזכור, חשוב לדעת שלא כל הפעילות מתקיימות באותו זמן ובאותו יום, אז לפני שאתם מגיעים לראות איזה סדנה מתקיימת, כדי שתלכו למה שיותר מעניין אתכם, מה שיותר מתאים לכם. נראה לי, מיכל דליות סגרה פה פינה בזכותך. הילד יתחבר, שיעניין אותו בדיוק. סבתא, לכמה נכדות? נכדים? תשעה. תשעה?
וואו. בגלל זה היא אמרה, סבתא לשבעה, איזה כיף לה, היא אמרה. כן, זה בקטנה בשביל... אה, לא, אל תהיו כאלה. לא, מה זה? זה כיף לה. טוב, תודה רבה לכל הפאנל שלנו, אדר, תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות. כן, אחר כך נתי לוי מסכם 30 שנות קריירה, וגם יש לו שיר חדש מקסים. וגם הזמר והשחקן אייל שכטר בעצמו.